אהלן, בוקר, טוב, יום שבת היום, אנחנו עושים פיקניק ביער, הנה מיה, על הנדנדה, הנה אמא שלי, והנה נתן, וסקאי, ודודל, קנינו ג'חנונים והכל, עכשיו תכף נאכל, הולך להיות האמא, אז יאללה, התחלנו.
אהלן, טוב, מה שראיתם זה אנחנו ראינו שטחים מגניבים פה ליד ראשון, מקומות שנוכל ללכת בסגר בטווח הקילומטר כמעט, אני חושב שזה קילומטר אפילו, יש כמה כאלה, ואנחנו עשינו סריקה, הילדים ישנו קצת באוטו, ועכשיו הגענו הביתה, היה אחלה יום, היה כיף, ועכשיו מקלחות, הכנות, בלגנים, יאללה.